אני רוצה לשמוע ממך, מה זה אומר להיות ספורטאית צעירה? בת כמה את? 10.5. 10.5, ואת שחיינית, נכון? ואני רוצה לשמוע דווקא ממך, מה זה אומר, ואחרי זה אנחנו נעבור לאבא, שאבא יספר מה זה אומר להיות אבא של ספורטאי צעיר, נעבור ליעקב תומרקין, ואז נתחיל את הדיון המקצועי. רומי, הבמה כולה שלך. שלום לכולם, שמי רומי בליאק, אני בת 10.5, אני עולה השנה לכיתה ו'. אני שוחה מגיל 3 חודשים, ומגיל 6 מתאמנת במועדון מכבי רעות. אני כעת בקבוצת טרום עתודה, מתאמנת 4 פעמים בשבוע במים, וגם 3 פעמים כושר יבש, כשעתיים כל יום, ומשתתפת בתחרויות ברחבי הארץ. אני אוהבת לשחות, אוהבת להתאמן ולהתחרות. יש לי הרבה חברים וחברות בקבוצה. אני מקווה להמשיך להתקדם ולהגיע לאולימפיאדה כמו אנסטסיה גורבנקו. כל הכבוד, רומי. כבוד. אז קודם כל אני שמח לראות שיש ילדים שמאוד מאוד רוצים להצליח. ואני אספר לך משהו, רומי. לפני הרבה מאוד שנים היה שחיין, לא כל כך הרבה מאוד שנים, שהגעתי אליו הביתה. בעקבות איזשהו מקרה. וראיתי מעל המיטה שלו, על התקרה, את הטבעות של האולימפיאדה. ושאלתי אותו, תכף אני אגיד לך איך קוראים לשחיין הזה, שאלתי אותו, למה יש את הטבעות האלו על התקרה? ואז הוא אמר לי שכל יום שהוא הולך לישון, הוא רואה את הטבעות האלו, והוא חולם להגיע לאולימפיאדה, וכל בוקר שהוא מתעורר לפני האימון, הוא רואה את הטבעות האלו, וזה נותן לו רצון ומוטיבציה להיות מאוד מאוד טוב באימון. אותו שחיין הגיע בסוף לאולימפיאדה, כי כל יום הוא קם עם חלום. להיות יותר טוב ויותר טוב ויותר טוב. לשחקן, לשחיין הזה, וואי, ברך לשם שלו, נתניה, נו? מישהו? לא. שאבא שלו נפטר אז ב... מנדל. אלון מנדל. אז אלון מנדל זה אותו שחיין שכל יום חלם, ואני יודע כמה ההורים שלו השקיעו כדי שבסוף יגיע למשחקים האולימפיים, ואני רוצה לשמוע את אבא של רומי עכשיו, לספר מה זה אומר להיות אבא של ספורטאית, ואני רוצה להגיד לכם שהתנאים שם זה אחד התנאים הכי טובים שיש בארץ. יש דברים הרבה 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 יותר קיצוניים לרעה. קודם כל תודה ותודה על הדיון. אני חושב שזה דיונים חשובים. בכלל, מה שאתה עושה למען הספורט הישראלי בשנתיים האחרונות, אני חושב שאף פעם לא נעשה בכנסת, וישר כוח על כך. תודה רבה. אני אתחיל מזה שגם אני הייתי ספורטאי. הייתי ספורטאי מקצועי, הייתי בנבחרת רוסיה ל-400-800 בצעירותי, התחלתי בעצם בגיל 11, אז קודם כל אני יודע מה זה להיות ספורטאי צעיר, אמנם במדינה אחרת, אבל מכיר את הצרכים של המקצוע, שזה השקעה, נחישות והרבה מאוד ויתורים, הרבה מאוד ויתורים, בטח שאתה ילד צעיר שבמקום להיות עם חברים, עם חברות, אתה נמצא באימונים, באימונים מפרכים, גם בריצה, בטח בשחייה, שבעיניי זה ענף עוד יותר קשה מהריצה. רומי בעצם התחילה מגיל 3 חודשים, כפי שהיא אמרה, בבריכות של תינוקות, ומאוד הקפדנו, כי אני חושב שכל המעטפת הזאת של הספורט, זה גם משמעת. זה גם חינוך. זה דברים שבאמת אפשר אולי לרכוש רק במסגרות כאלה של ספורט. וזו דרך לא פשוטה, גם בגילאים כאלה, עם הרבה מאוד משברים, ואנחנו עוברים את המשברים ביחד. ובאמת, מה שאפשר לרכוש כאן זה ערכים ש... עד עכשיו, גם לי היו הרבה מאוד חלומות, גם אני רציתי להגיע לאולימפיאדה. לא הגעתי לאולימפיאדה, הגעתי לכנסת. אבל החלומות האלה הם בעצם הם בונים אותנו ומלווים אותנו לאורך כל החיים. אז אני לא יודע לאן היא תגיע, אני מקווה שהיא תגיע רחוק. אבל הדרך שהיא עוברת זה מה שחשוב, והדרך הזאת אי אפשר לעשות אותה. קודם כל ברור שבלי תמיכה מהבית, בלי תמיכה של ההורים, ולצערי אני פחות יכול להיות נהג הסעות, אז יש לי אנשים אחרים שעושים את זה, בעיקר ההורים משני הצדדים, אבל אי אפשר לעשות את הדרך הזאת בלי תמיכה גם של מערכת החינוך,
וגם של אגודות, ובסופו של דבר זה מתרכז למשרד הספורט ולכנסת ולכל מה שאנחנו מנסים לעשות כאן. ואם לא יהיו תקציבים, ואם בעיקר לא תהיה הבנה, ואנחנו רואים את זה במקום שיש הבנה ובמקום שבאמת הגישה היא מקצועית ורצינית, אז יש גם הישגים. ויושב פה יעקב שהגיע באמת לרמות הכי גבוהות, ואנחנו רואים את הנבחרת עכשיו, גם under 20 וגם 21, שזה הישגים שלא הגענו בעבר. אבל אם לאורך השנים עובדים נכון ומשקיעים נכון, ובעיקר יש הבנה בדרגים הכי גבוהים, אז גם מגיעים לתוצאות. וזה מה שאני רוצה לאחל גם לכולנו. אתה יכול לספר לנו קצת כלכלית? מה זה אומר? האמת שבשלב הזה לפחות אנחנו משלמים, אני חושב שבסביבות 500 שקל בחודש. גם אגפה הקטנה שלי התחילה להתאמן, היא בת 8. אני גם מקווה שהיא תגיע גם לתרום עתודה וגם לעתודה וגם לנבחרת בעתיד. זה בסביבות 500 שקל, זה כמובן זה ציוד. בשלב הזה, לפחות בגילאים האלה, זה לא מעמסה מאוד מאוד כבדה, אבל אני מניח שעם השנים זה ילך ויעלה. אז אני אוכל לעדכן.